בוקר טוב לכל הבאים אל קורסתנו, קורסת הרצאות הבוקר של יד יצחק בן צבי בירושלים. שמי יעקב יניב, אני מנכ"ל הבית. אנחנו מתחילים שבוע נוסף, וזה מאוד מסעיר, כמו שאתם יודעים, כי רבים מכם איתנו תקופה ארוכה ומלווים אותנו בנאמנות, יש גם המצטרפים החדשים, ולהם אני מציע, כמו שאני הצעתי כבר בעבר, עקבו אחרי פרסומנו באתר כדי לראות את כל הפעילויות, כי אנחנו מנסים כמו עוף החול עם שתי הכנפיים להתרומם אט אט מנגעי התקופה ולהטיב מחדש את פעילותנו. אני רק אזכיר שניים שלושה אירועים קרובים מאוד, על היתר לא נדבר היום. ב-24, 23 לחודש, יש לנו אירוע שקשור להיילה סלאסי ויחסו ליהודים, כולל סיור וירטואלי בעקבות ביקורו בירושלים. לקראת סוף החודש אנחנו נקיים את הכנס החמישי שלנו על מחקרים חדשים, הכנס הדו-שנתי ימי ירושלים, כנס בינלאומי, אנחנו משתדלים חלקו לעשות כאן, חלקו בזום, אבל על פי ההתפתחויות אנחנו בונים את עצמנו לכל אפשרות שתיקרה לנו בדרך, וביולי ואוגוסט אנחנו מתכוונים ורוצים מאוד לחדש את הסיורים בפועל שלנו ברחבי ירושלים, גם על כך עקבו נא וראו איפה אנחנו עומדים. ואני רוצה להגיע בשמחה גדולה להרצאת הבוקר. אנחנו מארחים הבוקר את פרופסור ורד נועם. פרופסור ורד נועם היא ראש בית הספר למדעי יהדות וארכיאולוגיה באוניברסיטת תל אביב. היא גם קלת פרס, ואני אומר את זה לאט כדי שזה יישב טוב, קלת פרס ישראל השנה הזו בתלמוד. ידידה ותיקה מאוד של הבית הזה, שכמה מפרסומיה החשובים יצאו כאן, כמו בן יוספוס לחזל, מגילת הענית, מקומרן למהפכה התנאית ועוד, ועוד, יש עוד בדרך, אז אני כרגע לא ארחיב את הדיבור, ואני אזמין ישירות את פרופסור נועם ורד, אחרי שאני עודה לה עד מאוד על מוכנותה ונכונותה להשתתף בהתנדבות גמורה בפרויקט הזה של הרצאות מן הקהל, מן הקורסה, לטובת הקהל והציבור שמלווה אותנו. והיום תדבר פרופסור נועם על מדוע דיברה בת הקול ארמית, על אגדה שסיפרו יוספוס וחז"ל. פרופסור נועם, בבקשה. תודה רבה יעקב, כיף לי תמיד להיות פה, גם בחי, גם בזום, בכל דרך, וכל הכבוד על המיזם היפה. אני כבר אשתף את המצגת, ואני אומר כמה מילים על מה שרציתי לעסוק בו היום. אז רציתי לשתף אתכם בפרויקט האחרון שהשלמתי ביחד עם שותפים, עם פרופסור טל אילן, שמלמדת באוניברסיטה החופשית בברלין, ועם עוד כמה שותפים שתכף תראו את שמותיהם. ועסקנו במחקר הזה, ביחס בין שני הקורפוסים הכל כך שונים, של יוסף בן מתתיהו, פלאביוס יוספוס, ושל חז"ל. שני הקורפוסים האלה מספרים לנו, יוספוס כמטרה עיקרית ולאורך ספריו כולם, וחז"ל באופן מזדמן מאוד מדי פעם ואנקדוטלי, על ההיסטוריה של ימי הבית השני. אבל כל אחד מהקורפוסים האלה נותן לנו תמונה כל כך שונה ונבדלת. יוספוס מספר לנו על עולם מדיני, צבאי, פוליטי של התרחשויות דרמטיות, סוערות, ההיסטוריון הראשי של ימי בית שני, שבלעדיו איפה היינו ומה היינו יודעים בכלל, בעיקר יש לנו ארבעה ספרים שלו, אבל שני המרכזיים הם מלחמת היהודים, או המלחמה היהודית, שבה הוא מספר על המרד הגדול, קדמוניות היהודים, שבו הוא עוסק בכל תולדות ישראל, מהמקרא ועד לתחילת המרד הגדול,
ובלעדי הספרים שלו, מה היינו יודעים על ימי בית שני. מן הצד השני, בספרות חז"ל, במידה שהיא מספרת לנו על ימי הבית, אז היא מספרת על המקדש, על כהנים גדולים, על חכמים קדמונים, וכמעט שאין על בית שמאי ובית הלל, והידיעות ההיסטוריות מזדמנות באופן מאוד מצומצם, והתמונה המרכזית היא תמונה דתית, הלכתית, בית מדרשית, לפעמים מקדשית, בעצם כמעט שני עולמות נבדלים. מספיק שאני אזכיר כמה דמויות שהן כל כך דומיננטיות בקורפוס אחד ונעלמות לחלוטין, אינן קיימות בקורפוס השני. אז תחשבו על בית שמאי ובית הלל, שתי האסכולות שיש לנו מהם רק במשנה, קרוב ל-300 מחלוקות, ויוסף בן מתתיהו לא מכיר אותם ולא מזכיר אותם. מן הצד השני, תחשבו על משפחת המכבים, ויהודה המכבי ואחיו לא נזכרים בכל ספרות חז"ל אפילו פעם אחת. אז זה כבר נותן לנו תמונה על ההבדל הגדול בין שני העולמות. זהו הספר שבו התפרסם המחקר שלנו. אתם רואים כאן את השותפים הנוספים לכתיבה, מאיר בן שחר, דפנה ברץ ויעל פיש. ויוספוס בפתח קדמוניות היהודים אומר לנו, את חיבור הספר הזה קיבלתי עליי, הועיל וסבור אני שהוא יהיה ראוי לעיון בעיני ההלנים, היוונים, כי הוא יכלול את כל קדמוניותינו ואת סדר חוקתנו. אם כן, הוא מצהיר שעניינו הוא חד משמעית היסטורי, כל קדמוניותינו וגם החוקים של היהודים, ולמי נועד הספר? להלנים. כלומר, זה ספר היסטורי שמופנה החוצה, ולכן גם יוספוס טרח לכתוב אותו ביוונית, למרות שזאת לא הייתה שפת אמו, והוא לא, הידע שלו ביוונית בהחלט לא היה מושלם, הוא נזקק לעוזרים כשהוא כתב את ספרו הראשון, את מלחמת, שיעזרו לו עם השפה היוונית. גם כאן אנחנו רואים הבדלים גדולים מן הקורפוס של חז"ל, שהוא ממש הפוך. אין בו מודעות היסטורית, אין בו מטרה לספר היסטוריה, הוא מופנה כל כולו פנימה. בסוף קדמוניות היהודים, אומר יוספוס, הרי אני מעז לומר עתה, מאחר שאני עומד בסיום הדברים שקיבלתי עליי, ששום איש אחר, לא יהודי ולא בן עם אחר, אפילו רצה, לא היה יכול להרצות את הספר הזה להלנים, שוב להלנים, בדייקנות כזאת. ואולי לא היה בדבר כדי לעורר קנאה, אם אספר בקיצור, גם על משפחתי ועל מעשיי בימי חיי, וזאת מעין הקדמה לספר הקצר חיי יוסף. אז אנחנו רואים כאן עוד מאפיין של הספרים של יוסף בן מתתיהו, האישיות של יוספוס עצמו, שנוכחת כאן באופן כל כך דומיננטי, כולל האגו שלו, כמו שאתם רואים. וגם זה הפוך לגמרי מספרות חז"ל, שהיא ספרות קולקטיבית, קיבוצית, הרבה פעמים אנונימית, יש לנו תנא קמא וסתמא דתלמודא, ספרות דתית שעניינה אחר לחלוטין, ושכמעט כל מאפייניה הפוכים לגמרי למאפייני ספרו של יוספוס. אנחנו נאמר עוד משהו מאוד חשוב על ההבדל בין הקורפוסים האלה, והוא הפער בזמנים. יוספוס כותב כידוע סביב חורבן הבית השני, במאה הראשונה, במחצית השנייה של המאה הראשונה לספירה, ואילו הספר הקדום ביותר שחז"ל חותמים, נחתם, יוצרים, נחתם בתחילת המאה השלישית, וזאת המשנה, ואחר כך יש לנו ספרות שנוצרת במשך מאות שנים רבות. הבדל נוסף בין שני הקורפוסים האלה הוא בהתקבלות שלהם. בספר מאוד חשוב ומעניין שכתב המלומד יוסף חיים ירושלמי, כתב אותו באנגלית ותורגם לעברית, על התודעה ההיסטורית של היהודים לאורך הדורות. הוא כותב את הדברים הבאים. בשנים שבין 75 ל-79 לספירה, פרסם יוספוס את מלחמת היהודים, ואחר כך החל לעבוד על קדמוניות היהודים. החיבור השני פורסם בשנים 93-94, דהיינו פחות מ-10 שנים קודם שהתכנסו החכמים ביבנה. יד המקרה היא ששני המאורעות התרחשו כמעט באותה עת, אך בהשקיפנו לאחור אנו יודעים כי בקרב היהודים חז"ל היו אלה שנחלו את העתיד, ולא יוסף. כלומר, מבחינת ההתקבלות,
גם כן יש לנו הבדל עצום. ספרי יוסף בן מתתיהו הוא בכלל כתיבת היסטוריה כמלאכה חשובה, מקודשת, משמעותית, לא התקבלו בישראל כלל ועיקר. ספרים של יוספוס נדחו החוצה, והם נודעו לנו אחר כך מפני שאחרים שימרו אותם. הם נשתמרו בעולם הנוצרי, הם נשתמרו בשפות אחרות, רק בעת החדשה תרגמו אותם מחדש לעברית. בימי הביניים היהודים הכירו אותם דרך התיווך של הספר הימי ביניים יוסיפון, אבל אלה היו דברים בצידי דרכים של משכילים, והספרות שעשתה אותנו למה שאנחנו, שמובילה את החיים היהודים עד היום, היא ספרות חז"ל. מצד שני, כשבאים חוקרים היום לשחזר את ימי הבית השני, הם כמובן מסתמכים בראש ובראשונה על ההיסטוריון ועל ספרו ההיסטורי, ובוודאי לא על אגדות חז"ל מסוגן של אגדות החורבן או אגדות אחרות, שנתפסות כמין פולקלור אגבי בתוך ספרות דתית. אז ההיסטוריה של שני הקורפוסים האלה היא היסטוריה שונה מאוד גם מבחינת ההתקבלות שלהם. יחד עם זאת, בין שני הקורפוסים הכל כך שונים האלה, יש גם חומרים משותפים. מעצם העובדה ששניהם מספרים לנו אחורה סיפורים על ימי הבית השני. יוספוס כאמור רצף לינארי היסטוריוגרפי, וחז"ל מדי פעם משחררים איזושהי אינפורמציה קצרה, בדרך כלל בצורת נרטיב קצר סגור, אגדה קצרה, על דמויות מימי הבית השני. חז"ל יכולים לספר לנו על חוני המעגל, הם יכולים לספר לנו על הורדוס, על ינאי, על שלום ציון המלכה, על אלכסנדר מוקדון ומפגשו עם הכהן הגדול, ועוד ועוד סיפורים על ימי בית שני, שנקרים פה ושם בספרות חז"ל באופן די אסוציאטיבי, ומנותקים מאיזשהו רצף היסטורי. מעניין שלמרות שיוספוס מספר נרטיב רצוף, מדעי במרכאות, היסטוריוגרפי, גם הוא נזקק לסיפורים האנקדוטליים האלה, ומשלב אותם בספרה. ואפשר לזהות כמה עשרות מקרים, של סיפורים מקבילים, לפעמים ממש זהים, לפעמים דומים, שמספרים יוספוס מצד אחד וחז"ל מצד שני, והסיפורים האלה הם אינם העובדות הידועות ההיסטוריות, אלא אנקדוטות קצרות שהם לא היו ידע הידוע לכל המובן מאליו של העבר ההיסטורי, אלא איזושהי מורשת ספציפית משותפת לשני הקורפוסים. והמטרת המחקר שלנו שהראיתי לכם בספר הקודם, הייתה לשאול מה היחס בין שני הקורפוסים ואיך נוצרו המקבילות האלה. אמרנו שיוספוס מוקדם בהרבה לחז"ל. אז האם כשחז"ל מספרים את הסיפורים האלה שיש להם מקבילה אצל יוסף בן מתתיהו, האם זה אומר שהם קראו אותו והעתיקו ממנו? האם חז"ל תלויים ביוספוס? אם כן, זה יכול להיות מאוד מעניין, במובן זה שחז"ל בדרך כלל החרימו את כל הספרות היהודית העצומה של ימי בית שני, כל הספרות, מה שאנחנו קוראים, החיצונית, הם לעולם לא מצטטים אותה ולא מזכירים אותה ולא אוהדים אותה חוץ מספר בן סתירה, יוצא דופן אחד. והנה הסתבר לנו אולי שהם הכירו את יוסף בן מתתיהו, זה גם מעניין, כי ספריו היו ביוונית, האם הם ידעו יוונית, עד כמה הם ידעו יוונית, יש ויכוח גדול בין החוקרים בשאלה הזאת. אם נאמר שחז"ל השתמשו בספרי יוסף בן מתתיהו, מלבד ההיבט התרבותי של הספרייה שלהם, או מה שעניין אותם, או מה שהיה לגיטימי בעיניהם, יש לזה גם משמעות למעקב אחרי הטקסט של הסיפורים האלה, ואחרי המקור והעיבוד שלהם. אם יוספוס הוא המקור, אז מה שיש אצל חז"ל הוא לעולם עיבוד ושינוי, הוא לעולם תנייני. ואז אנחנו תמיד רק נראה מה חז"ל עשו לסיפור, ולמה הם איבדו אותו באופן כזה. מצד שני, יש אפשרות נוספת, וזאת האפשרות שאנחנו, זאת המסקנה שאליה הגענו במחקר שלנו. והיא שחז"ל לא השתמשו ביוספוס, אין שום עדות שהם עסקו בו או הכירו אותו או נתנו לו לגיטימציה, אולי באופן פרטי, אולי רבי אבאו בקיסריה היה קורא אותו לפני השינה, אבל אין שום עדות לשימוש ממוסד ביוספוס, והסיבה למקבילות שאנחנו פוגשים,
היא שגם יוספוס וגם חז"ל, כל אחד בזמן שלו, השתמשו באוצר עתיק של סיפורים ומסורות, מעין פול כזה של מרגליות עתיקות של מסורות, מורשת יהודית שהיו מספרים ברחובות ירושלים בימי בית שני, והסיפורים האלה התגלגלו בתחילה לספריו של יוספוס, הוא השתמש בהם במאה הראשונה לספירה, ומאוחר יותר, בתקופת התנאים, ועוד יותר מזה, מאות שנים רבות אחרי כן, בתקופת האמוראים, ודווקא בבבלי, וגם במדרשי האגדה, הסיפורים האלה התגלגלו על פי דרכם גם לחז"ל. אם זה כך, אז מצד אחד איבדנו את הראיה לכאורה שחז"ל יודעים יוונית או נותנים לגיטימציה לספריו של יוספוס, מצד שני, אנחנו מתוודעים כאן לקיומה של איזה מין אטלנטיס, יבשת עבודה של סיפורים עתיקים, שהתקיימו כנראה בעל פה, ושני הקורפוסים האלה שאבו מהם, וזה גם מלמד אותנו שכשאנחנו פוגשים סיפור בשתי וריאציות אצל יוספוס ואצל חז"ל, לא בטוח שדווקא יוספוס הוא המקור. הוא מוקדם יותר, זה נכון, מצד שני הוא מספר את הדברים ביוונית, אז הוא תרגם אותם ממקורם, ואז הוא מאבד חלק מהדיוק שלהם. מצד שלישי הוא צריך למצוא חן בעיני ההלנים, כלומר, הקוראים הנוכרים שקוראים את ספריו, אז אולי הוא עושה שינויים ועושה צנזורה, שלא בהכרח חז"ל עושים, ואז צריך לבדוק בכל מקרה לגופו, מי נאמן יותר למקור המשוער, והאם אנחנו יכולים לשחזר את המקור המשוער. אז כפי שאמרתי לכם, זאת הייתה מסקנתנו, שאכן הייתה אטלנטיס של סיפורים יהודיים עבודים, ששני הקורפוסים עשו בהם שימוש, ורציתי עכשיו להראות לכם דוגמה למסורת מאוד דומה מן הסוג הזה בין יוספוס לחז"ל. יוספוס מספר לנו בקדמוניות י"ג על קורותיו של יוחנן הורקנוס. יוחנן הורקנוס הוא הבן של שמעון החשמונאי, אחיו של יהודה המכבי, אז בואו נזכר, יש לנו יהודה, אחריו המנהיג הוא אחיו יונתן, אחריו המנהיג היה אחיו שמעון, ואחרי הרצחו של שמעון בשנת 134 לפני הספירה, בנו יוחנן הורקנוס, או בפי חז"ל יוחנן כהן גדול, עולה לשלטון. בתקופה הזאת יש אי סדרים בממלכה הסלבקית, ויוחנן מנצל את ההזדמנות כדי להרחיב מאוד את הממלכה החשמונאית. הוא כובש את עבר הירדן, הוא כובש את אדום ומגייר בכוח את האדומים, והוא נלחם בשומרונים שהיו עוינים ליהודים ולחשמונאים, ומחריב את מקדשם על הר גריזים, ולקראת סוף ימיו הוא גם כובש כמה ערים בעלות אוריינטציה הלניסטית, ערים גדולות בארץ ישראל, כובש אותם, בהם שומרון, סמריה, וגם סקיטופוליס היא בית שאן. בתמונה אנחנו רואים את העיר שומרון בשלב שבו היא נקראה סבסטיה, כאשר הורדוס הפך אותה לעיר מפוארת וקרא לה כך, על שם הקיסר הרומאי, אבל כמובן אנחנו מדברים כאן על תקופה שקדמה להורדוס בתקופת החשמונאים, לעיר עדיין לא קראו סבסטיה, קראו לה שומרון או סמריה. וכך יצא יוחנן הורקנוס למלחמה על שומרון, עיר חזקה ביותר, והעמיד בראש המצור את אנטיגונוס ואריסטובולוס בניו. הם לחצו את השומרונים עד שבאו במצוקה כזאת מחמת הרעב שנזקקו למאכלים לא כשרים, אל תשכחו, זה שומרונים, הם שומרי כשרות. מה עושים השומרונים? קראו לעזרה את אנטיוכוס קיוזיקנוס. אנטיוכוס הזה זה אנטיוכוס התשיעי, מצאצאיו של אנטיוכוס הרשע של חנוכה שאנחנו זוכרים, והם קוראים את אנשי פונים לממלכה הסלבקית לעזרה נגד החשמונאים. הלה בא ברצון לעזרתם, אולם נחל מפלה מידי אנשי אריסטובולוס, וברח על נפשו. עד כאן היסטוריה. אבל כמה פסקאות אחרי כן, אחרי שיוספוס ממשיך ומספר עוד קצת היסטוריה, הוא פתאום חוזר אחורנית, מפנה את המבט אחורנית אל רגע הניצחון על שומרון, ואומר לנו כך, והנה יסופר דבר נפלא על הכהן הגדול הורקנוס, כיצד נדברה אליו האלוהות. שכן אומרים שבאותו יום שבו התנגשו בניו עם קיזיקנוס, הקטיר הכהן הגדול לבדו בבית המקדש, ושמע קול, יוצא קול מתוך בית המקדש, שבניו ניצחו באותה שעה את אנטיוכוס. ובצאתו מבית המקדש גילה את הדבר לכל העם,
וכך היה. כלומר, מתברר בעולם שאין בו וואטסאפ ואימייל וכולי, וגם לא טלפון, מתברר שבאותו הרגע עצמו, שבו הוא שומע בת קול בתוך המקדש, מכריזה שבניו ניצחו, מתברר למפרע שאכן באותו הרגע עצמו היה התרחש הניצחון. עכשיו, כדאי לשים לב כמה דברים, לכמה דברים בסיפור הזה. קודם כל, יוספוס ממסגר אותו. זה לא חלק מהנרטיב ההיסטורי, אלא יש פתיחה שמבדילה אותו מסביבתו. והנה יסופר דבר נפלא על הכהן הגדול. שנית, הסיפור הזה לא מתאים שם לרצף, מפני שהוא כבר התקדם מסיפור הניצחון על שומרון, והוא פתאום חוזר אחורנית ומביא את האנקדוטה הזאת. שלישית, באופן ברור, זה לא חלק מנרטיב היסטורי נורמלי של היסטוריון, אלא יש פה איזה מין אגדה סגורה, מעשה ניסים, מקדשי, שאינו שייך לרצף האירועים הפוליטי והצבאי. תשימו לב גם שיוספוס, בנוסף לאמירה והנה יסופר שמקדימה את הסיפור, הוא גם אומר לנו שכן אומרים שבאותו יום שבו התנגשו בניו. זאת אומרת, הסיפור הזה, הוא רוצה לומר לנו שהסיפור הזה הוא למעשה מסורת שמסופרת בעל פה. זה גם יסופר וגם אומרים. דבר מעניין נוסף, לכל אורך הדרך הוא מספר על קיזיקנוס או אנטיוכוס קיזיקנוס. רק כשהוא מספר מה אמרה בת הקול, שבניו ניצחו באותה שעה את אנטיוכוס, הוא פתאום קורא לו אנטיוכוס ולא קיזיקנוס. רק כאן. עוד דבר מעניין, שהוא קורא ליוחנן הכהן הגדול. לאורך כל הדרך, והוא מספר עליו הרבה, הוא קורא לו רק הורקנוס, אבל כשהוא מספר את הסיפור הזה, הוא אומר הכהן הגדול. דבר נוסף מעניין, שביוונית, כשהוא מזכיר את הבנים של הכהן הגדול, הוא משתמש במילה פיידס, ילדים. בעוד שבדרך כלל, כשהוא מזכיר בנים, הוא אומר הויוי, בנים, ביוונית. נשים לב לעוד דבר, שבסוף הסיפור הוא חוזר ואומר, כך היו פני העניינים של הורקנוס. הוא סוגר את האנקדוטה כדי לאפשר לעצמו לחזור אל הרצף שלו. התופעות האלה מאפיינות את כל המקבילות שבדקנו בין יוספוס לחזל. זו תמיד אנקדוטה, הרבה פעמים היא לא מתאימה לרצף שבתוכו היא מסופרת, אלא היא באה קצת מאוחר מדי באיזה מין מבט אחורנית. תמיד יש משפט שממסגר אותה ומאפשר לחזור חזרה אל הרצף. יש בתוכה ביטויים שהם חריגים מההתבטאויות של יוספוס בדרך כלל, ועוד עובדה מעניינת, היא מופיעה בקדמוניות ואף פעם לא במלחמת. כלומר, כל האנקדוטות האלה, כשמשווים את הסיפורים המקבילים, את הרצף המקביל בין מלחמת וקדמוניות, מוצאים כמעט באותם מילים את אותם סיפורים, גם במלחמת מסופר כיבוש שומרון, ואחר כך הרצף שאחריו, אבל כל הסיפור מעשה המופלא הזה איננו מופיע במלחמת היהודים, וכך גם לגבי כמעט כל המקבילות שבדקנו. כל התופעות האלה מלמדות אותנו שגם אצל יוסף בן מתתיהו, הסיפורים האלה הם לא חלק טבעי מהרצף שלו, שאותו חכמים גזרו החוצה מתוך ספריו, אלא שגם יוספוס שילב את הסיפורים האלה מתוך מקור נבדל שעמד לפניו. ואת המקור הזה הוא שילב רק בכותבו את קדמוניות, ספר רחב יותר ובעל אופי יהודי יותר, וכשהוא כתב את מלחמת הוא לא שילב את הסיפורים האלה שסבתא אולי סיפרה לו בירושלים באותו ילד. הוא העז, היה לו מספיק ביטחון עצמי לספר אגדות יהודיות, רק כשהוא כתב את הספר הרחב יותר, קדמוניות היהודים. אז על סמך כל הדברים האלה, אנחנו הגענו באמת למסקנה שמדובר פה בסיפורים עבדים, שעמדו גם לפניו וגם לפני חזל, ולא בתלות ישירה של חזל ביוסף. מה אנחנו מוצאים אצל חזל בתוספתא? בתוספתא סוטה מסופר כך, יוחנן כהן גדול. עכשיו תשימו לב, חזל לעולם לא יגידו יוחנן הורקנוס. הם לא משתמשים בשם היווני, והם מציגים את יוחנן ככהן גדול ולא כשליט. מה שמעניין אותם הוא פעילותו במקדש, פעילותו ההלכתית במשנה אחת, והם תמיד קוראים לו כהן גדול. ונראה שזה היה כך גם במקור שלפניהם, כי ראינו שגם יוסף בן מתתיהו משתמש בביטוי כהן גדול, ולא יוחנן הורקנוס כדרכו. אז יוחנן כהן גדול שמע דבר מבית קודש הקודשים.
ניצחון תליה דאזלון לאגחה קרבה באנטחיה. אז מעניין, התוספתא, כשהיא מספרת לנו מה אמרה בת הקול שיצאה מבית קודש הקודשים, ואגב, התוספתא לא משתמשת בביטוי בת קול, אלא משתמשת במילה דבר, שמשמעה כאן כנראה אותו הדבר, קול שיוצא מבית קודש הקודשים, אבל שהיא אומרת לנו מה בת הקול אמרה, היא מעדיפה לומר את הדברים בארמית. זאת לא ארמית של התלמודים, זאת ארמית של ימי בית שני. ובארמית אמרה בת הקול, ניצחו הילדים, תליה זה ילדים. זה מסביר לנו למה יוספוס משתמש במילה היוונית הפחות רגילה, פיידס, כי כנראה המקור הזה הארמי היה גם לפניו, והוא תרגם אותו כמעט כלשונו ליוונית, ולכן הוא משתמש במילים יווניות אחרות ממה שהוא משתמש בדרך כלל, ילדים ולא בנים. ניצחו הילדים שהלכו לעשות קרב, להילחם באנטיוכיה. עכשיו, אנטיוכיה זה כנראה שיבוש. החשמונאים לא נלחמו באנטיוכיה. הכוונה כאן לאנטיוכוס. עכשיו, יש לנו כאן תופעה, וממשיכה תוספתא לספר, וכתבו אותה שעה ואותו היום, וכיוונו, ואותה שעה הייתה שניצחו. אותו פלא, אותו נס, מסופר גם אצל חז"ל, גם אצל יוספוס, כמעט באותם מילים. אנטחיה זה כאמרנו שיבוש של אנטיוכוס, וגם זה מסביר למה יוספוס משתמש במילה אנטיוכוס ולא קיזיקנוס כמו בדרך כלל. הוא כנראה השתמש במקור הזה עצמו. אבל יש לנו כאן תופעה יוצאת דופן, שבתוספתא יש משפט בארמית, כידוע לכם במשנה, בתוספתא, במדרשי ההלכה, כל הספרות התנאית, תמיד עברית ורק עברית. ארמית יש לנו בתלמודים, במדרשי אגדה, לא בספרות התנאית. אז יש כאן תופעה יוצאת דופן, וכאן אנחנו מתקרבים לשם של ההרצאה שלי היום, מדוע דיברה בת הקול בארמית? מדוע הטקסט שאמרה בת הקול הוא בארמית? בכל האופן, נשאיר את השאלה הזאת רגע בסוגריים, ונסכם לעצמנו. מצאנו חלק מאותה האטלנטיס העבודה של האגדות היהודיות שסופרו בעל פה בימי הבית השני. חלק מן האגדות האלה היו מין הגיאוגרפיות של כהנים גדולים, כן? סיפורי קדושה, סיפורים של ניסים ופלאות סביב אישיותם המופלאה של כהנים גדולים, זה יכול להיות יוחנן אורקנוס, זה יכול להיות הכהן הגדול שפגש את אלכסנדר מוקדון, ניסים שנעשו במקדש ומעשי גבורה או קדושה של כהנים גדולים, והסיפור היפה הזה על בת הקול ששומע הכהן שמספרת לו על הניצחון, הסיפור הזה מצטט אותו יוספוס בסוף המאה הראשונה לספירה, ומצטטים אותו חז"ל בשלב מאוחר יותר, במאה השלישית נניח לספירה, אל תוך התוספתא. מה ההבדל? כמובן, אצל יוספוס הדברים מתורגמים ליוונית, וההבדל הוא גם שאצל יוספוס זה משולב בתוך הקשר היסטורי מאוד ברור, אנחנו יודעים מתי זה קרה, זה היה ב-107 לפני הספירה, אנחנו יודעים באיזה הקשר, הניצחון בשומרון, ההקשר ההיסטורי כדרכם של חז"ל איננו נמצא פה, אם לא היה לנו יוספוס לא היינו יודעים על מה בעצם מדובר פה ומה ההקשר. באיזה הקשר הסיפור הזה כן מופיע אצל חז"ל? בואו נראה את ההקשר בתוספתא. הפרק הזה בתוספתא, בהמשך למשנה סוטה, עוסק בכל מיני דברים שהתבטלו בעקבות החורבן. משחרב בית המקדש הראשון בטלה מלוכה מבית דוד, ובטלו אורים ותומים, ופסקו ערי מגרש, ואז יש שם המשך של המון דברים שבטלו הן בעקבות החורבן הראשון, הן בעקבות החורבן השני. מוסיפה התוספתא ואומרת לנו, משמתו נביאים האחרונים, חגי, זכריה ומלאכי, פסקה רוח הקודש מישראל. כלומר, נגמרה הנבואה, אבל, שימו לב, אף על פי כן היו משמיעים להם על בת קול. כלומר, אמנם הנבואה פסקה, אבל נשאר איזשהו שריד של תופעת הנבואה בדמות בת קול שאנשים מסוימים זכו לשמוע ברגעים מיוחדים. ועכשיו מספרים לנו ארבעה סיפורים על בת קול. מעשה שנתכנסו חכמים לעליית בית גוריה ביריחו, ויצתה בת קול ואמרה להן, יש כאן אדם ביניכם שראוי לרוח הקודש, אלא שאין דורו זכאי לכך. נתנו עיניהם בהילי לזקן. עוד סיפור, שוב פעם אחת היו יושבים ביבנה,
ושמעו בת קול אומרת, יש כאן אדם שראוי לרוח הקודש, אלא שאין הדור זכאי, ונתנו עיניהם בשמואל הקטן. עכשיו בא הסיפור שלנו. יוחנן כהן גדול שמע דבר מבית קודש הקודשים, ניצחון תליה וכולי, וכתבו אותה שעה ואותו היום וכיוונו, ואותה שעה הייתה שניצחו. וסיפור רביעי שעד עכשיו לא שמענו. שמעון הצדיק שמע דבר מבית קודש הקודשים. אז יש לנו עוד כהן גדול, בשם שמעון הצדיק, שם מאוד מבלבל, כי השם הזה מוצמד לכהנים גדולים שחיו בתקופות שונות ורחוקות זו מזו. אז נניח כרגע לזיהוי ההיסטורי, ונסתפק בזה שיש כהן גדול שקוראים לו שמעון, ותכף נראה מתי הוא חי, והוא שומע גם כן, בדיוק כמו יוחנן שלנו, בת קול שיוצאת מבית קודש הקודשים, דבר, שאומר לו גם כן בארמית, בתילת אביתה באמר שנאה להיתאה להיכלה, ונהרג גס כל גס, ובטלו גזרותיו, ושימו לב, לישון ארמי שמע גם, בת הקול הזאת מדברת ארמית. מה היא אומרת בארמית? בטלה העבודה, כלומר הפולחן, העבודה זרה, די אמר שנאה, שאמר השונא, להביא להיכל. מי הוא השונא שביקש להביא עבודה זרה להיכל? זהו גס כל גס. וגס כל גס, אתם יכולים לנחש, שזה לא אחר אלא גאיוס קליגולה, שבשנת 41 לספירה, ביקש להציב את הפסל של עצמו במקדש, וזה עורר התקוממות גדולה בין היהודים. יש לנו על זה סיפור מפורט, גם אצל יוספוס וגם אצל פילון, שהשתתף במשלחת אל גאיוס כדי לשכנע אותו לא לעשות את הדבר הזה, ובסופו של דבר ניצלנו מן הגזרה על ידי כך שקליגולה נרצח. וזה עורר שמחה גדולה, ידיעה הזאת עורר שמחה גדולה אצל היהודים. אז אם כן, גם את הבשורה הטובה הזאת על מות קליגולה וביטול הגזרה של הכנסת פסל למקדש, שמע כהן בשלה בתקופה מאוחרת הרבה יותר, בערך 150 שנה מאוחר יותר מיוחנן כהן גדול, גם כן שמע אותה במקדש. עכשיו, מה שמעניין, שארבעת הסיפורים האלה על רוח הקודש, הם בעצם מתחלקים לשתי קבוצות שונות מאוד זו מזו. כאן יש לנו שני סיפורים על חכמים, בעוד שכאן יש לנו שני סיפורים על כהנים גדולים. החכמים שומעים את בת הקול כשהם יושבים בעלייה, בבית המדרש. הכהנים שומעים את בת הקול כשהם נמצאים במקדש. לבת הקול הזאת קוראים בת קול, אבל לבת הקול הזאת יש עדיין שם קדום יותר ופחות מוכר, דבר, כן? זה מינוח קדמון. בת הקול הזאת מדברת בעברית, יש כאן אדם וכו', בת הקול הזאת, וגם זאת, מדברת בארמית. אם כן, עכשיו אפשר בקלות לנחש איזה שני סיפורים קדומים יותר. אלה שני סיפורים קדומים מימי בית שני, שמספרים על כהנים גדולים, ששמעו בקודש הקודשים על ידיעה בעלת חשיבות לאומית, ניצחון על האויב, רצח הקיסר הרומי וביטול גזרתו הרעה על היהודים. לעומת זאת כאן, יש לנו סיפורים מאוחרים יותר, שבעצם בונים בתבנית סיפור הנבואה למחצה של הכהנים, הם מלבישים סיפור כזה על החכמים בבית המדרש. אבל תשימו לב שזה כבר סיפור שונה לגמרי. לבת הקול יש שם ממוסד בת קול, היא מדברת עברית, זה כבר לא קורה במקדש, הגיבור הוא לא כהן אלא חכם, ובעיקר שימו לב לתוכן של דברי בת הקול, בעוד שכאן זה בת קול שהיא מעין נבואה, שרית של נבואה, מה היא אומרת לחכמים? היא אומרת, אולי יש לכם, יש כאן מישהו חכם, לא כהן, כן? חכם שראוי לרוח הקודש, אבל מה לעשות? אין דורו זכאי לכך. אז לא תהיה לכם נבואה. לא תהיה. כלומר, בעצם, באופן אירוני, בת הקול שיוצאת בתקופתם של חכמים, שהיא שריד אחרון של נבואה, בשביל מה היא באה? בשביל להגיד, חברים, נגמרה הנבואה, וגם נגמרה הכהונה. ומי שחשוב עכשיו, הם החכמים. אז אנחנו רואים כאן מה עושים חכמים עם מסורת מימי הבית השני. יוספוס מספר את המסורת הזאת בתוך הקשרה ההיסטוריה ליוחנן כהן גדול. חכמים מספרים אותה בתוך הקשר דתי-תיאולוגי, שבעצם תכליתו להעביר את השרביט מסיפור אגדות הקדושה של הכהנים
אל עולמם של החכמים, ולהגיד, האנשים החשובים היום הם החכמים, והנבואה נסתיימה, והשרביט עבר מבית המקדש אל בית המדרש. אז במובן הזה יש לנו אצל חז"ל עיבוד. מצד שני, אצל יוספוס יש עיבוד אחר, והתרגום ליוונית הרבה פעמים מאבד לנו את צורתה העתיקה של המסורת, שהשתמרה בצורה כל כך יפה כאן בתוספתא, כולל המשפט הארמי. ועכשיו אנחנו חוזרים ושואלים, למה ארמית? ספרות התנאים תמיד בעברית, למה בת הקול מתעקשת לדבר ארמית, דבר כל כך יוצא דופן? את השאלה הזאת שואל, אני מקווה שיש לי עוד 5 דקות, יעקב? את השאלה הזאת שואל גם התלמוד הבבלי, ועונה תשובה מאוד נחמדה, בהתחלה הוא תוהה על כך, כי הלו יש לנו מסורת שמלאכי השרת אינם מכירים בלשון ארמי, אז איך זה שבת הקול מדברת ארמית? ואז הוא מתרץ בסוף הקטע הזה, איבא אית אימא בת קול שני דלאשמועי אבידה, כן, ייתכן שבת הקול שונה ממלאכים אחרים, המלאכים אינם מכירים בלשון ארמי, ולכן לא, ראוי לאדם שלא יתפלל בארמית, כי המלאכים לא יביאו את תפילתו לפני הקדוש ברוך הוא. אבל כאן בת הקול דיברה ארמית כי היא עשויה להשמיע לציבור, והציבור דובר ארמית. או אולי צריך לומר שמי שאמר את בת הקול הזאת היה מלאך גבריאל, שהוא מלאך שכן יודע 70 לשון. אז אלה התשובות של הבבלי. אבל אנחנו נציע תשובה אחרת, יותר מחקרית. והתשובה הזאת גנוזה במקור האחרון שאנחנו נראה היום, מגילת תענית. מגילת תענית היא רשימה של תאריכים בשנה, שבה אסור לצום, כי יראו בה דברים מסמכים. המגילה הזאת נכתבה בארמית בסוף ימי הבית השני, והיא מונה רשימה שלמה של תאריכים דלא להתענאה בהון, ומקצת הון דלא למשפט בהון, שאסור לצום בהם, ומקצתם אפילו לא להספיד, כי בתאריכים האלה הראו אירועים מסמכים וניצחונות חלקם של החשמונאים. ואז יש פה רשימה של תאריכים, כולם בארמית. ומה שמעניין זה שה ניסוח של המועדים האלה הוא דומה מאוד לניסוח של שתי בנות הקול שאנחנו מכירים. התנטלת עד קרתה מן שטרה, סטור סורגה מן עזרתה. תמיד פועל בארמית שם ועוד פרט. פועל שם ועוד פרט. יש לנו גם תיאור של איך נכבשה שומרון, בדיוק האירוע שדיברנו עליו, אחידת שומרון. וכל התאריכים האלה באו לומר שאסור לצום בהם והאמין מועדים קטנים. והנה בתוך המגילה הזאת אנחנו מוצאים אחד מן הניסוחים שמצאנו בפיה של בת הקול. בכף ב' בשבט 20 מוטרין ב', בתילת אביתה דאמר סנאה להיתאה להיכלה ולא למשפט. ביום הזה אסור לצום ואסור להספיד. אם כן, מגילת תענית, ובת הקול משתמשים ממש באותו משפט ארמי. האם אם כן צריך לומר שמי שניסח את האגדה שבה השתמשו גם יוספוס וגם חז"ל, גזר את לשונה של בת הקול מתוך מגילת תענית, ולכן הוא השאיר את הארמית שלה? התשובה היא לא, מפני שבת הקול השנייה, זאת שסיפרה על הניצחון של בניו של יוחנן, ניצחון תליד, אז זלון להגחה קרבה באנטוכיה, שמנוסחת בדיוק בתבנית של כל מועדים של מגילת תענית, אבל הלשון הזאת לא נמצאת בתוך מגילת תענית. אם כן, מי שניסח את שתי בנות הקול, הוא לא השתמש במגילת תענית, הוא השתמש כנראה באיזשהו מקור, באיזושהי כרוניקה ארמית, שגם מגילת תענית השתמשה בה. כלומר, אנחנו צריכים לשער פה בעצם 3 שכבות. שכבה ראשונה, בתקופת החשמונאים סיפרו על הניצחונות שלהם, וסיפרו את זה בארמית שבה בני אותם דורות דיברו, ארמית של בית שני, וסיפרו איך נכבשה שומרון, ואיך הפילו את הסורג, ואיך שבה הסולת לעלות למטבח, ואיך ניצחו הילדים, הבנים, שהלכו להילחם באנטיוכוס, ואיך בטלה, וגם מאוחר יותר אחרי ימי החשמונאים, איך בטלה גזרתו של קליגולה.
בשלב מאוחר יותר, מי שניסח את המגילה הזאת למטרות הלכתיות, כדי לומר לנו שאסור לצום בימים האלה, השתמש בלשונה של אותה כרוניקה, והכניס את החלק הזה של הכרוניקה, אבל לא את החלק הזה שלה, וגם מי שסיפר את אגדת הגיאוגרפיה של הכהן, ששמע בת קול במקדש, השתמש באותה כרוניקה. בשלב שלישי, באים, כן, ואנחנו יכולים לראות את זה כאן, במגילת תענית יש לנו רק היסוד הזה, ואילו התוספתא מכירה עוד מקור, מכאן שהיא לא שאבה ממגילת תענית, אלא ממקור אחר. אז אם כן, שחזרנו בעזרת ההשוואה בין יוספוס לחז"ל, שחזרנו לא רק רובד של אגדות עתיקות שסופרו בעל פה בימי בית השני, חלקן אגדות כהניות, אלא אפילו מקור עוד יותר עתיק שקדם להם, כרוניקה ארמית עתיקה, שנוצלה מצד אחד במגילת תענית, מצד שני באגדה על הכהן הגדול, והאגדה הזאת מצידה שוקעה גם בתוספתא של חז"ל וגם בספריו של יוסף בן מתתיהו. אם תרצו לשמוע על כל זה עוד, תוכלו לעשות זאת בספר שלנו, בן יוספוס לחז"ל. אז עד כאן, ואני פתוחה לשאלות. ורד, קודם כל, תודה רבה, רבה, רבה וגדולה. אפשר היה לכנות את הרצאתך מסודותיו של ההיסטוריון, משולחנו של ההיסטוריון, אבל היא הייתה תחושה אחרת. אני הייתי במעבדה, במעבדת מז"פ היסטורית, שלקחת ממצאים, קטעים, לגלות שכבות, לשים אחת על השנייה ולהרכיב אחרת, ופתאום התעלומה, לא תעלומת רצח או שוד חס וחלילה, אבל אולי גם גניבה אחד מהשני, פתאום התעלומות מתחברות וכל כך שקופות, וזה נראה כל כך פשוט מה שאמר. אנחנו אבל כולנו מבינים איזה קושי עצום היה להגיע לפשטות של סיכום בחצי שעה של אחד, קטן, מזב קטן אחד. אני אקרא לזה מזב ברשותך. אז מתוך הרבה כבוד אני אומר את זה, כמובן, לא להפך. בהחלט, זאת עבודה בלשית, זאת עבודה זה בלשית. זה ממש, זה ממש עבודת בילוש, מה ששמענו. אז אני רוצה להודות בשם כל השומעים. אני לא ראיתי שהיו שאלות, אז זאת הזדמנות נפלאה לומר לך שוב תודה על הנכונות וההתנדבות הגמורה. אני רוצה להגיד שוב תודה לכל הקהל, המשיכו בבקשה לעקוב אחרינו, ונתראה מחר בהרצאת הבוקר של השעה 11. שוב, פרופסור ורד נועם, תודה רבה וגדולה מאיתנו. הנה, כבר יש אנשים שיושבים ומוחאים כפיים מול המצלמה, אז זה ממש יפה לראות את זה, אי אפשר להשמיע, אבל הם עם תחושה עמוקה של להודות. אז הנה, התודה מונחת לפתחך. תודה לכולכם, ותמשיכו יד בן צבי לעשות את הדברים הנפלאים שאתם עושים.